במשחק שארית בליגה הלאומית נפגשו שתי היריבות הוותיקות, קבוצות הפועל ומכבי תל אביב. המשחק מסתיים בתוצאה 3-0 לטובת הפועל. קבוצת הפועל תקפה את שער היריב ברוב שלבי המחצית הראשונה, ואף ידעה לתרגם את יתרונה הבולט במגרש לשפת שערים. במחצית זאת הציגה קבוצת מכבי תל אביב משחק חלש ובלתי מתוכנן. במחצית השנייה של המשחק התאוששו במקצת שחקני מכבי, ובחלקים שונים של מחצית זו גילו עדיפות, אלא שעמידתו האיתנה של השוער הוותיק חודורוב מנעה מהם הבקעת שערים. תוצאת המשחק השאירה את קבוצת מכבי תל אביב כשהיא שקועה בתחתית הטבלה.